טוב, זה בדיוק הייתה שעת בין 40. הלילה כבר ירד, השעת די מאוחרת, אבל פגזי התאורה ורשפי התותחים פשוט העירו את השמיים באש. זה היה כל כך יפה. ובאותו הזמן גם כל כך מרתיע. זה כאילו, זה נועד לבשר בעצם לצד השני שהנה אנחנו מגיעים. לא בחשאי ולא, אלא רק בגלוי, בכל העוצמה. ישבנו שם לאכול ארוחת ערב, ולא הספקנו אפילו לתת איזה ביס בשניצל המחומם, והמ"פ קרא לנו לשיחה. הוא דיבר על כך שאנחנו הולכים לפגוש את הגדוד החזק ביותר שיש לחמאס להציע, להעמיד מולנו. אבל יודע שאנחנו הלוחמים הכי טובים שהוא יוכל לשלוח לתוך הרצועה. הוא מדבר על התפילה של יציאה לפני הקרב, וטיפה מחזק אותנו, כי אנחנו בעצם, כמו שדני סנדרסון אומר, אנחנו הולכים אל הלא נודע. עלינו לנמרים, והקריאות היו קריאות של צהלה וקריאות של שמחה ורבק, מה שנקרא בשפה הצבאית. קדימה נמרים, קדימה סיירת. ודהרנו ממש לתוך סג'יה. אבל הנמר פשוט שעט על עצי הזית, פשוט רמס אותם אחד אחרי השני, בשביל שנרגיש את זה בכלל. כמו עדר של פילים. המשימה הייתה להיכנס לבית הראשון, להיכנס עם הנמר בתוך הקיר של הבית, למוטט אותו, כדי שאנחנו נוכל להיכנס ולפשוט על היד, בלי שנצטרך להיכנס, בעצם להתפרס בשטח הפתוח שהיה חשוף למחבלים. מסביב נשמעו פיצוצים ויריות. ממש חשבתי לעצמי, סרט של מלחמה, ממש סרט מלחמה. אז התחלנו לאט לאט לשטוף את היד, זו הפעם הראשונה שיורים באש חיה בתוך מבנה, וההתרגשות בשיאה. מחבל שהתקיל אותה מתוך בית יצא דרך מנהרה מאחוריהם, מאחורי חומה, ושלף את הנשק הקלצ'ניקוב שלו מאחורי החומה, וירה צרור, פגע לשני אנשים בסביבות הראש, בצוואר ובחזה. פגיעות קטלניות מאוד. החובש שלהם, חבר שלי מהפלוגה הזאת, הוא סיפר שלא היה יותר מדי מה לעשות, הם פשוט פרפרו לו בידיים דקות קצרות עד שנפטרו. והפיצוצים הלכו וגברו והתקדמו אלינו, עד שלפתע פגע בבית של ידי ופשוט פורר אותו לחלוטין. פוצץ אותו לחתיכות. קמתי ויצאתי מהחדר, וכל מה שראיתי זה היה חור ענק בקיר, ופגז של טנק מתגלגל על הרצפה. למזלנו זה היה נפל, והיה בטווח של שהפגז פשוט לא התפוצץ, כי אם כן היה מתפוצץ, לא הייתי פה היום לספר על זה. ושמעתי בשקט, בתוך החדר, את הרופא שלנו, שחר, מדבר בתוך הקשר, בלחש, ונותן הוראות איך צריך לפנות את החלל. וזה הייתה פשוט מכה לתודעה, יש לנו הרוג. כאילו זה היה ברור שדבר כזה יכול לקרות, אבל כמו בכל אירוע כזה, אומרים לך, לי זה לא יקרה, לנו זה לא יקרה, כאילו זה לא יכול להיות קרוב אליי כל כך. והנה, אחד מהחברים שלי, אדם בן גילי, אחד מהאנשים שהתאמן איתי וחייתי עכשיו 3 שנים בגדוד הזה, והנה הוא כנראה מת עכשיו. היה אסור לנו לדבר על זה. זה קוד מוסרי של לוחמים בקרב, שאסור לדבר על הפצועים וההרוגים, כי זה יכול להסיט את המחשבה, את רוח הלחימה שלנו מהיד, מהמטרה. ובכל זאת הייתי חייב לשמוע. הוא סיפר על האירוע רב הנפגעים שהיה בבית של פלוגת העורב, על הפצועים, ועל ההרוגים שהיו לנו. ורק אחרי שהוא הלך, הייתי חייב לרדת מהעמדה הזאת, הייתי חייב לעשות עם עצמי משהו, לא יודעת איפה לקבור את עצמי. התחושה הייתה כל כך נוראית, מהסיבה הפשוטה שימים לפני זה דיברתי עם אותם אנשים, וישבנו יחד להכין את צירי ניווט, את הצירים לתוך הכניסה לעזה, בתוקף תפקידי בתור הנווט של הסיירת. ואפילו החלפתי איתם כמה מילים ציניות, ממש לפני הכניסה עם הנמרים. והנה הם כבר אינם.
איך אחד מלוחמים שביחידת עוקץ צועק בבהלה, שיט, מחבלים! וממש, תוך כמה שניות מצטרפים אלינו עוד אנשים מתוך החדר הפנימי. אבל אתה חושב לעצמך, הנה הרגע, הרגע שהכלנו לה, ואתה לא יודע מה לעשות, להסתתר, לראות מה עושים באותו רגע. אז כמובן שגם אני ניסיתי לשחרר כמה כדורים, פגעו לו ברגל, ושאירו לחיילים מגדוד 51 לבוא ולאסוף אותו. זה קצת בוסט למורל בסופו של דבר, כי סוף סוף ירינו במחבל, פגענו, עשינו משהו. וטהרת בסג'יה הוא כבר היה חלק מהשגרה, זה משהו ש... זה פשוט משהו רגיל בעיניים, לראות את המבנים הרוסיים, את הגגות שהתמוטטו, את הסוס המת ששכב שם, את כל עצי הזית שנרמו בצדדים. לא יכולתי להסתיר מליבי את המחשבה שהתגנבה לה, שאיך הרגישו האנשים כשיחזרו לבתים שלהם? מלבד כל ההריסות ששארנו בתוך הבתים, וכל התבשילים שהכנו להם שם. אבל עדיין מקוננת בתחושת של החמצה. איך... תמיד רציתי להוכיח לעצמי שאני יכול, שברגע שאני אתפרץ מול המחבל של חמאס, אני איזה שהרוג אותו והוא לא יהרוג אותי, שאני איזה שאגבור עליו, כי הרי זה מה שימנו אותי, זה מה שדרשו ממני להיות במסלול הקשה, כשאני דחקתי את עצמי לקצה, לקצה היכולת שלי. זה פשוט לא קרה. וכשכל החברים יחד, ואנחנו כל כך מגובשים, וכל כך חזקים, ופשוט אין לנו טרף, אין טרף לנמרים. אז היום, כן, אחרי היום כשאני כבר בבית, אז הרבה טון. אז אני כבר לא חושב על זה, כי... למי אכפת?